אני לא עוצר לרגע, השמיים לא הגבול, כי זה הכל עניין של זמן. דלת נסגרת, דלת אחרת נפתחת ממול. עומד אל מול צבא שלם בלי נשק מתהפך, נשארתי לבדי בקרב, תדעו מכאן אני לא הולך. ושוב לוקח את הטקסט ומתחבר לתוך משחק, עוד פזמון על איזה שיר שאצל כולם כבר נשחק, וזה נשבר לאט. לאן הולכים מכאן? פותחים עוד דף חלק או ממשיכים עם איזה דף ישן? וזה הכל עניין של זמן, בינתיים יש לי זמן לנוח, אחד שלא הולך בתלם ובסוף גם אף ברוח, כי זה אני עוד איזה ילד שכותב מה שצועק בפנים, זורק את הזין על כל הפאקינג קנאים. נעים לי להכיר, לא נעים לך עשה פרסה, שואף תמיד למעלה, בסוף תגיע הצלחה, וזה לוקח זמן. אוקיי, אני לא מתכוון לפרוש, כי יש תמיד מאחוריי גב שמחזיק לי את הראש, ואם שמיים הם הגבול אני עכשיו הרבה מעבר, ואני לא עוצר לרגע, מנוחה היא רק בקבר. לכל אחד יש דרך, אבל לא כולם תמיד רואים. אנשים נלחמים על חלומות רק כדי לעקוף אנשים אחרים, וזה בסדר, זאת מציאות ואלה החיים. בשביל שנייה של תהילה אנשים את אמא גם מוכרים, והם נותנים את כל הלב ומקבלים תמורה. לכל אחד יש גם חלום, חבל שהוא נעול בחדר, וזה כבר לא בסדר, מזיינים את המוח על שגרה. צריך לשבור את המסגרת כדי להגיע למטרה. לכל אחד יש מטרה, כמו שלכל אחד יש דרך, זה ניסוי וטעייה, כי שום דבר כאן לא בערך. צריך להישאר אופטימי גם אם נראה טיפה רחוק, ואיך נצליח בהווה אם תאווה רוצים למחוק. ויש לי זמן, אוקיי, מחכה רק למומנטום הנכון. כל מה שאני צריך זה עט ומיקרופון, כי עם קצת רצון וקצת יכולת יש לך הכל, ועם טיפת מזל אתה הופך ממינימלי לגדול. לגדול, לגדול, לגדול. You can never say never. את הדרך שבה יהיה הכי בולט, כי דג ששוחה בזרם הוא לא יותר מדג מת.